ואנחנו נתחיל. אז תוך כדי שאנחנו מתחילים, וזה בהקלטה, ואני דווקא שמחה שהפעם ישמעו את מה שאני אומרת, הרבנית ציונה לימדה אותנו בפעם הראשונה שעשינו סעודת המינים, שיש משהו מאוד מאוד מיוחד בסעודת המינים שאנחנו עושות, מעבר לעניין שיושבות כאן נשים וכולם אומרות אמן, ויש לנו הרבה אמנים והרבה ברכות והרבה תפילות. בדרך כלל, אנחנו, כשאנחנו רוצים לאכול, אנחנו לוקחים משהו ביד, מברכים עליו ואז אוכלים. סעודת המינים זה משהו שבפעם היחידה שאנחנו עושים את זה בחיים שלנו, בכל מה שאנחנו עושים את זה, זה שאנחנו לוקחים משהו כדי לברך. לא אוכלים, לא מברכים כדי לאכול, אלא לוקחים משהו כדי לברך. זאת אומרת, המהות של העניין כאן היא הברכה ולא האוכל. זאת אומרת, זו הפעם היחידה בעצם בחיים, הזמן הזה שאנחנו יושבים בסעודת המינים, שאנחנו אוכלים רק כדי לברך, לא שום סיבה אחרת. ולכן לברכה יש כאן אפילו כוח כפול ומכופל מברכה רגילה, שאנחנו אומנם מחויבים לברך, אבל אנחנו עושים אותה רק כדי שנוכל לתת ביס. פה אנחנו פשוט עושים את הברכה כדי שנותנים ביס כדי לעשות את הברכה, לא בגלל שאנחנו רוצים לאכול. אז השיעור הזה מוקדש לרפואה שלמה של חנניה שלום הנרי בן מזל, שיהיה לו רפואה שלמה, אל נא רפאה נא לו, אל נא רפאה נא לו, שיקום על רגליו ישועת השם כהרף עין בתוך כל חולי עמו ישראל. אנחנו בפרשת בשלח, פרשה רביעית כבר בספר שמות, אנחנו מתקדמים בצעדי הענק, זאת אומרת, לא מספיקים בכלל להגיד כלום וכבר בום, עובר עוד שבוע. ואנחנו עשינו סעודת המינים לכבוד ראש חודש שהיה בשבוע שעבר, ואנחנו הכי בסמוך עליו של חודש שבט. ולשיעור שלנו קראתי לשבת בסבלנות, אבל כתבתי את זה כמו שבט. אז אני רק כאילו לשבת שבט בסבלנות. כזה לשחק עם המילים קצת. אז כמובן נדבר היום על סבלנות. ובאמת פרשת בשלח נקראת תמיד תמיד בסמוך לט"ו בשבט. כאילו סמוך לשבת שאחרי הט"ו בשבט או לפני הט"ו בשבט. ולשבת הזאת שמגיעה אלינו קוראים גם שבת שירה. למה? בגלל שבשבת הזאת בפרשת בשלח אנחנו קוראים את שירת הים, שאנחנו חוצים את הים. יש מקומות שקוראים את השירה הזאת בניגון מיוחד, ויש מקומות אצל האשכנזים בעיקר שקוראים את השירה הזאת, אז כל הבית כנסת עומד על הרגליים כמו שקוראים הלל, כי יהיה כאן עניין של הלל הקדוש ברוך הוא. אז בני ישראל יוצאים ממצרים, הקדוש ברוך הוא קורא לנו את הים לגזרים, ובני ישראל עוברים בחורבה, מגיעים לצד השני, ומשה ובני ישראל פוצחים בשירה גדולה, מרים הנביאה ונשות ישראל מצטרפות לשירה בתופים שהכינותי מראש, שהביאו מבעוד מועד. יש לנו עוד בפרשה מים, יש לנו מרים ומים, שמרים זה שבמים בפנים, מרים ו... משה ממתיק את המים בענף, שגם קשור לעצים, שזה קשור לט"ו בשבט. יש לנו מן שיורד מן השמיים. יש לנו בפרשה הזאת את הציווי הראשון של שבת, של שמירת שבת. יש לנו בפרשה הזאת, ומשה יקהל סלע ויצאו ממנו מים. ולסיכום הפרשה, בני ישראל מנצחים את המלאק, ואנחנו מצווים על הציווי של מחיית זכר המלאק. אז הרב אליהו קיטוב, זה רב שכותב ספרים מאוד יפים שקשורים להלכה, לחגים, לשבתות, יש לו ספר גדול שנקרא ספר התודעה, והוא בעצם על החגים, על החודשים, על החגים, והוא כותב ככה: לא שירת הים בלבד יש בפרשה הזו, אלא עוד הרבה עניינים, כמו שאמרנו, יציאת מצרים, קריאת ים סוף, חוק ומשפט, מן, באר ומלחמת המלאק. אף על פי כן, לא ייחדו ישראל שם לשבת הזו, אלא על שם השירה בלבד. כי שירה זו לישראל בכל הדורות כאילו אמרו עכשיו. יש איזה עניין מיוחד, יכולו הרי לקרוא לשבת שבת קריאת ים סוף, שבת המן, שבת הבאר של המים, שבת המים, קסם המים, נס המים. הרבה שמות יכלו לתת לפרשה, הרבה דברים קרו בפרשה, ובכל זאת קוראים לפרשה הזאת שבת שירה. והוא אומר לנו למה, כי יש כאן עניין שהשירה הזאת היא לא רק בפרשה, אלא יש כאן עניין שהשירה הזאת היא שירה שנאמרת לכל הדורות, שירה שנאמרת לדורות, כאילו היא עכשיו,
היא אז והיא עכשיו והיא לדורות, לכל הדורות. הוא אומר שבכוח השירה הזאת שאמרו אז, נטעו, עוד הפעם נטעו, זה עוד הפעם קשור לשבט, נטעו שירה ושמחה בלב כל זרע ישראל עד סוף הדורות. זה נורא מעניין שהוא גם משתמש במילים שיש להם קשר לשבט, לעצים, לנטיעות, לט"ו בשבט, זרע, נטיעה. ובכל עת, בכל זמן שהם נושאים מאויביהם ומתרווחים מצרותיהם, ירון ליבם שיר ושבח לאל מושיעם, ולא תהילות עצמם יספרו. זאת אומרת, בכל, הוא אומר, יש כאן עניין של דגש על השירה הזאת, שהיא בשבילנו, שבכל פעם שאנחנו טוב לנו, שנזכור לשיר שירה לקדוש ברוך הוא ולא לעצמנו. לא להיכנס למקום הזה של כוחי ועוצי מדי, לא לשכוח מי בעצם נותן לנו את הרווחה הזאת, מי נותן לנו את המנוחה הזאת. וכן כתוב בשירה, ויאמרו לאמור, השירה לאדוני, תגאוגה, מבים. אנחנו אומרים את זה כל שבת. נכון. כן, אבל השבת הזאת זה יהיה בניגון מיוחד, אמור להיות בניגון מיוחד, אני לא זוכר את בית כנסת כאן, איך... לא כמו שאנחנו שרים כל שבת? לא, לא בתורה, לא בקריאת התורה. בסידור כן, בקריאת התורה לא. לא גם את זה כל יום? בוודאי, גם כל יום בתפילה. כל יום שירת לך? כן, אני זוכרת את זה מה בית ספר. כן, כל יום. השירה שאמרו אז פועלת לאמור בכל הדורות. יש לה עניין של המשכיות לכל הדורות. אז היום אנחנו נלמד, ננסה ללמוד על סבלנות, על הקשר של לחודש שבט, לזמן הזה שאנחנו נמצאים בו עכשיו. איך זה כמובן בא לידי ביטוי בפרשה שלנו, כי האדם עץ השדה, בוא נראה איך זה נכנס פה. ואנחנו גם יודעים שבחודש זה אנחנו חוגגים את חודש שבט, את ט"ו בשבט, זה נעשה בשבוע הבא, נעשה סעודת סדר ט"ו בשבט, נעשה בשבוע הבא. ואנחנו יודעים שט"ו בשבט הוא כידוע חג לאילנות, אבל הוא לא רק חג לאילנות, הוא ממש ראש השנה, אנחנו תכף נדבר על זה. והוא ראש השנה לאילנות, אבל הוא גם ראש השנה בשבילנו. זאת אומרת, אין, עוד פעם, כי האדם הוא עץ השדה. אז כל דבר שאנחנו מדברים עליו שקשור לאילן, קשור גם אלינו, אנחנו ננסה ללמוד ביחד איך. מה הכוון של ניסן? הוא ראש חודש הראשון. חודש הראשון, יש לנו תכף... יש לנו ארבעה ראשי שנה, תכף נדבר על זה. הרב אליהו כיתוב בספר התודעה כותב ככה, 36 יום דיבר משה את כל הדברים האלה אל כל ישראל. נכון, ספר דברים שנגיע אליו, שהוא משנה תורה, זה הספר שבו משה מדבר ומוסר את כל התורה מחדש לעם ישראל. מתי הוא התחיל את ה-36 יום האלה? באלף בשבט. זה היה היום הראשון שהוא התחיל, ובשבעה באדר, בזין באדר, זה היה היום האחרון. זין באדר משה רבנו נולד, זין באדר משה רבנו נפטר. תחילת דיבורו, מה הדבר הראשון שהוא אמר בספר דברים? רב לכם שבט בהר הזה, פנו וסעו לכם, ובואו הר האמורי, ואת כל שכנה, וגומר עד הנהר הגדול, נהר פרת. הוא אומר, יאללה, נוסעים, עוברים הלאה. ובסוף הדברים שלו, איך הוא מסיים את ספר, בספר דברים? אשריך ישראל, מי כמוך עם נושה באדוני, מגן עזריך, ואשר חרב גאוותך, ויקחשו אויביך לך, ואתה על במותמו תדרוך. אוקיי? זה הסיום של ספר דברים. לכן אמרו חכמים אחרונים, משול א' באדר כיום מתן תורה. כי בשישי בסיוון נתנה תורה לישראל, ובאותו יום מסוגל לקבלת עול תורה ומצוות בכל שנה. אף גם כמו זה, באחד בשבט, נפתחים בלבבות בני ישראל מעיינות חדשים של תורה. כיוון שביום שבו נתן לישראל משנה תורה, וכל הימים האלה שבין אחד לשבט וזין באדר, מסוגלים לזכות בהם לכוח והתחשות בעסק התורה. אז מה זה אומר? נפתחים כל הלבבות. נפתחים כל הלבבות. אנחנו רואים שיש לנו, הלב נמצא בשליש של הגוף שלנו. יש לנו שני שליש מלמטה ושליש מעל הלב. אוקיי? ומתשרי עד שבט זה גם שליש של הזמן. אז אותו זמן שעבר מראש השנה שלנו, כי אנחנו בראש השנה, מה אנחנו עושים בראש השנה? זה יום הדין שלנו, נכון? זה יום שבו אנחנו עושים דין וחשבון, עושים, חוזרים בתשובה, לוקחים על עצמנו דברים, וכאילו פותחים דף חדש, מתחילים מחדש. אז התחלנו מחדש, עשינו כל מיני דברים בראש השנה, המשכנו את כל החגים, את כל הדברים, לעבוד על עצמנו, לעשות דברים, הכנסנו בתוכנו כל דברים, ועכשיו הלבבות, עכשיו הגיע הזמן שהדברים הגיעו, טפטפו, נכנסו, הגיעו עד הלב, ועכשיו התור של הדברים להתחיל ללבלב,
מהלב ללבלב מחדש. זה השליש הזה שעבר לנו מראש השנה שלנו לראש השנה עכשיו של האילנות. גם באילנות הוא אומר שכל הימים האלה בין א' לשבט לז' באדר, זה הימים שבהם מעכשיו האילנות, כל מה שהם ספגו לאורך החורף, עכשיו התחיל לצאת מהם גם כן. זאת אומרת, גם בזה אנחנו מקבילים אחד לשני. הוא אומר כאן את, שסוף הדברים של, משה, כתוב, אשריך ישראל, מי כמוך העם נושע באדוני. ואיך מתחיל דוד המלך את ספר תהילים? אשרי שלנו. אשרי. Okay. דוד המלך מתחיל את ספר תהילים באשרי. אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים ובדרך חטאים לא עמד ובמושב לצים לא ישב. מה זאת אומרת אשרי? אשרי זה אשריך, אתם מכירים את הבדיחה? יש אחד מגיע למלא דלק בתחנת דלק בבני ברק שמה, ליד קוקה קולה, ושמגיע מתדלק הוא מוציא לו כרטיס אשראי ואומר לו אשראי? אז הוא ענה לו אשריך, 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 אוקיי. אז אשרי זה אשריך, כאילו איזה יופי לך, איזה כיף לך. אבל יש עוד משמעות אחת אתם כותבים, שאשרי זה גם הדרך הישרה, מהמילה ישר, מהללכת ישר. יש דרך ישרה ללכת בה. ואיזה דרך זאת הדרך הישרה? לא בעצת רשעים, כן? ולא בדרך חטאים, ולא במושב לצים, זו לא הדרך הישרה. ולא סתם, לא רק לא ללכת איתם, הוא אומר גם לא לעמוד איתם. כי אם אתה עומד אתה נגרר, אתה עומד נדבק בך משהו, ואם אתה יושב דפנטלי נדבק בך משהו, אז אשריך, אל תהיה שם בכלל. מה הוא אומר, מה כן, מה כן הדרך הישרה? כי אם בתורת אדוני חפצו ובתורתו יהגה יומם ולילה. ואז אנחנו מגיעים לט"ו בשבט. והיה כעת שתול על פלגי מים, אשר פיו ייתן בעיתו ועליו לא ייבול, וכל אשר יעשה יצליח. וזה כל מה שעכשיו ביקשנו. מה ביקשנו? ביקשנו פרנסה. פרנסה על פלגי מים, כן? אם העץ יושב על פלגי מים יש לו את כל מה שהוא צריך מהמים הוא מקבל, נכון? ואז מה קורה כשיש לו את כל מה? את פריו ייתן ביתו. מה זה פריו? הילדים שלו, נכון? אז יהיה לנו גם פרנסה טובה וברכה בילדים. אבל ביתו. ביתו, את פריו ייתן ביתו, ועלה הוא לא ייבול. זאת אומרת, הפירות שאנחנו מוציאים, הם לא רק פירות, הם גם מעלים, הם יהיו טובים, הם לא ייבלו, הם יישארו רעננים וטובים, וכל אשר יעשה יצליח. וזה מה שאנחנו מבקשים לעצמנו, זה מה שברכנו עכשיו, נכון, וביקשנו, נכון? זה כל מה שביקשנו. אנחנו נעצור פה את פרק א' של תהילים, אני אוהבת אותו נורא את הפרק הזה. אז אנחנו רואים לפי במשנה כתוב שיש ארבעה ראשי שנה שנקבעו ביהדות לציון תחילת השנה בתחומים שונים. האמת היא שכל הקביעות האלה של ראש השנה, לבד מראש השנה שלנו שזה יום הדין, שהוא גם שם בפנים, כל הראשי שנה האלה מטרתם למצוות שתלויות בארץ ישראל בכלל. זה הכל עניינים של יובל ושמיטה ואיסור עורלה וביקורים ותרומה ומעשר ראשון ומעשר שני. כל הדברים האלה שקשורים בארץ. בכלל לא ממש קשור לנו. וככה כזה כתוב. ארבעה ראשי שנים, אני רגע טיפה מיישר את הרגל, אוקיי. ארבעה ראשי שנים הן. באחד בניסן, ראש השנה למלכים ולרגלים. מה זה אומר? כתוב לנו, הרי קראנו בפרשה הקודמת, החודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. אז זה אומר, הוא המלך של השנה, וגם לפי חודש ניסן היו מודדים את השנים של הכהונה של המלכים בארץ ישראל. זאת אומרת, הקדנציות היו נגמרות ומתחילות בחודש ניסן, וגם אנחנו... אני לא סתם אמרתי, אולי תפתחו את הדלת של הזה, לא, זה תושב פה את החלון, מישהי שתתאר. איזה חלון? כאן, אורך. לא. וגם אנחנו כאילו כעם נולדנו בחודש ניסן, כי בחודש ניסן יצאנו ממצרים. אז זה הראשון. השני זה באחד באלול, ראש השנה למעשר בהמה. לא צריכים להסביר את זה, זה כתוב. ואז הבא, באחד בתשרי, ראש השנה לשנים, אוקיי? כי באחד בתשרי לפי התורה, האדם נברא. פתוח. תודה. אז זה פתוח, ועדיין לוהט פה.
ולכן היום הזה מסמל את בריאת העולם, מסמל את תחילת מלכותו של הקדוש ברוך הוא על האנושות כולה. זה האחד בתשרי. אז הוא ראש השנה לשנים, וגם לשמיטין וליובלות ולנטיעות ולירקות. כל הדינים שקשורים בשמיטה, ביובל, איסור אורלה, קשורים באלף בתשרי. ובאחד בשבט, ראש השנה לאילן, כדברי בית שמאי, ובית הלל אומרים בחמישה עשר בו. ואנחנו הולכים לפי בית הלל, והתאריך הזה של ה-15 בשבט, הוא בשבט יש לו השלכות על כל הדינים האלה שקשורים במעשרות שאנחנו לא מתעסקים בהם, רק שנדע למה זה ומה זה קשור. רש"י מפרש באחד בשבט ראש השנה לאילנות, הוא כותב, הואיל ויצאו רוב גשמי השנה, זאת אומרת ירדו כבר רוב הגשמים של השנה, ועלה השרף באילנות, ונמצא הפירות חונטין מעטה. ככה זה כתוב בגמרא. מה זה אומר? זה אומר שבמשך כל החורף ירד גשם, והאדמה ספגה מים, והשורשים ספגו את מה שהם צריכים היו לספוג, ועכשיו עולה, עד עכשיו ירד, עכשיו עולה בתוך העץ השרף. מה זה השרף? השרף זה איזשהו חומר, זה כמו הדבק הזה, שרואים את זה באורנים, תמיד אפשר לראות את זה, שהוא עולה בתוך העצה, העצה זה המערכת של העורקים והברידים של העץ, שדרכם מובילים כל החומרים, שם עולה השרף באילנות. מה זה השרף הזה שעולה באילנות? למה אנחנו צריכים אותו? ממנו, זה מה, ממנו ייתן כוח לעלים, לניצנים, לפרחים ולפירות לצמוח. זה המזון שלהם, שממנו הם גדלים. בעל הסולם, שזה הרב ברוך שלום הלוי אשלג, הוא כותב שהשורש הוא היסוד של כל החיים. שורש של העץ הוא היסוד של העץ, בלעדיו העץ לא יכול לסגשג, לא יכול לגדול. וגם אנחנו, יש לנו שורש. בלי שורש, אנחנו תלושים. אם אנחנו תלושים, אנחנו לא מתועים במשהו, אז קשה מאוד להתמודד עם החיים, נכון? אז הוא כותב ככה, הנה מקודם צריך להבין מהו עניין ראש השנה על דרך העבודה. ידוע שראש השנה הוא זמן הדין, שדנים את העולם לטוב או לחס וחלילה להפך. וראש השנה נקרא שורש, ומהשורש הזה יוצאים ענפים, ותמיד הענפים נמשכים לפי מהות השורש. כי משורש של תפוח זהב לא ימשוך ענפים של תפוחי עץ, נכון? אז הוא אומר, לפי מה שמהות השורש עצמו, לפי זה ייראו הפירות. מה הוא אומר? לא יכול להיות שבתוך השורשים יהיה שורש של עץ תפוזים וייצאו על הענפים תפוחי עץ. זאת אומרת, שמה שהשורש מזין את עצמו, מה שהוא סופג לעצמו, ממה שהמהות שלו, משם, מזה השרף יצא ומזה יגדל מה שיגדל. לא יכול להיות שיגדל משהו אחר ממה שיש בתוך השורשים. והשורש והראש שהאדם מסדר לעצמו תחילה, כך הולך וממשיך את סדר החיים שלו. זאת אומרת, אצל העץ השורש הוא למטה, אצלנו השורש הוא בראש. מה שאנחנו חושבים, מה שאנחנו מחליטים, זה מה שמוביל את הפירות של מה שאנחנו נוציא אחר כך. שהשורש הוא היסוד שעליו נבנה כל הבניין. ורש"י אומר, עניינו של השרף העולה באילנות, על ידי שרף שבא באילן, לפי חנתה פירותיו, חונטין ובו נגמרים, שהשרף האילן עולה ונכנס בפרי תמיד וממנו גדל. זאת אומרת, יש איזה תהליך עכשיו שקורה, שלא רואים אותו, שהוא מתרחש, אף אחד לא יודע בכלל שהוא מתרחש, אבל הוא מתרחש. חיים שלמים רוחשים מתחת לפני הקרקע, חיים שלמים רוחשים בתוך השורשים של העצים, בגזע של העץ, הולכים ומתפזרים, תחשוב, זה גם הולך נגד כוח המשיכה, עולה בתוך הגזע של העץ ומפשט לכל הענפים שלו, במיוחד פה, תחשבו על זה, הכל נראה כאילו זה מת. ועוד, פה זה ייקח עוד איזה חודשיים, למה, איפה אנחנו עכשיו, ינואר? כן. למה? במרץ כבר יש עצים עצי שמתחילים לפרוח. העצים הראשונים, כל השרי, כל הצ'רים, מתחילים בוושינגטון, זה במרץ מתחיל כבר. פריחת הדובדבנים וכל זה. ופתאום הדבר הזה שנראה מת, אפור, דדם, בין לילה, מתכסה בפרחים לבנים וברודים. זאת אומרת, כל התהליך שמתרחש מתחת לפני הקרקע ובתוך העץ,
אנחנו לא יודעים ולא רואים, אבל הוא שם. אז מאיפה מגיע השרף הזה? מאיפה מגיע? זה כאילו זה יש מאין. מאיפה הגיע השרף הזה? הרי הוא לא היה שם קודם, נכון? מאיפה הוא עולה פתאום? מאיפה זה נוצר שם בתוך השורשים? אז הרב אשלג ממשיך להסביר לנו. היינו, אם עבר רוב הלילות הארוכים של ימות החורף בתורה ועבודה, ועלה שרף באילנות. הוא משווה את השרף שעולה באילנות לנו. איזה עבודה אנחנו עושים בימות החורף? מה אנחנו עכשיו עשינו? מראש השנה עד עכשיו, מה אנחנו עושות? לילות ארוכים, כי הימים קצרים והלילות ארוכים, לומדים, קוראים, עובדים על כל מה שהחלטנו עליו, על כל מה שחשבנו עליו, על כל מה שרצינו, ועלה השרף באילנות, עכשיו הוא עולה גם בנו, כל מה שנתנו, כל מה שזרענו, ויודע הוא מרגיש בעצמו עד כמה שאש שורפת בליבו, על דרך רשפי הרשפי אש של הבת יא, כן? אז הוא מחליט להמשיך בדרך הזאת, וזה פירוש, ונמצא הפירות חונטין מעטה. מה זאת אומרת? מעטה והלאה, הוא יזכה בפירות. אם עבדת, תזכה בפירות, וזה השרף. לכן הוא אומר, בט"ו בשבט נקרא ראש השנה, שכבר האדם עשה דין וחשבון לעצמו, אם כדאי להמשיך בעבודה, או חס ושלום להפך, כי אז כבר יודע מאיזו בחינה הוא יכול להמשיך חיים, אם מדברים של קבלה עצמית, או מדברים שיש להשפיע נחת לקדוש ברוך הוא, הוא יודע שכל עבודתו הוא רק להשיג את הרצון ולהשפיע. כי הרצון לקבל את התענוגים הוכן לנו על ידי הקדוש ברוך הוא, מצד הבריאה, כי רצונו להיטיב. נכון? והוא ברא רצון בשבילנו לקבל. אבל אנחנו כדי לעשות את העבודה האמיתית צריכים לעשות הפוך, אנחנו צריכים ללמוד להשפיע. אנחנו אמורים ללמוד לתת, להיות דומים לקדוש ברוך הוא. וזה מה שזה אומר, כי האדם עץ השדה. זאת אומרת שכל העבודות שנוהגים באילנות שיהיו מוכשרים להוציא פירות, נוהגים באדם. כי עד שהאדם יהיה מוכשר להוציא פירות, מוכרחים לעבור עליו כל העבודות שנוהגים באילנות, ועניין הפירות הוא תכליתו של האדם. אז בוא נראה, איזה עבודה למשל עושים באילנות? איזה עבודה שעושים על, על צמח כדי שהוא יצמח? מי? לדשן. אז איך אנחנו מדשנים? מים, לשקוט אותו במים. אותנו, איך אנחנו מדשנים? דברי תורה. יש לנו מזון לגוף, אבל צריך גם לדשן את הנפש, נכון? צריך גם להסביע את הרעב הנפשי. להשקוט. להשקוט. התורה נמשלה למים, נכון? אז אנחנו גם להשקוט. יש עניין של לזבל, הוא מדבר גם על עניין של לזבל. זה לדשן. זה לדשן, כן, נכון. ויש לתחרח את האדמה, זאת אומרת, לתת גם אוויר, נכון? וצריך לעשות... לעשות ארוגה, לעדור מסביב, נכון? לעשות גומה כזאת, שיהיה למים איפה לשבת, וגם להגדיר את הגבול של העץ, זה הגבול שלי וזה הגבול שלך. כל ענייני הגילום זה... רחלי, כן. וגם יש לנו לתמוך, יש צמחים שצריכים לתמוך בהם, לתת להם תמיכה עד שהם מתחזקים ומתייצבים ויכולים לעמוד בכוח עצמם. זה נכון גם לגבינו וזה נכון גם בוודאי לגבי הילדים שלנו, שגם עליהם אנחנו מדברים בדיוק את אותה עבודה שאנחנו מדברים על, על הנטיעות של הט"ו בשבט, במיוחד על שתילים רכים. צריך לדאוג להם. אם אנחנו משקים אותם, לא יותר מדי מים, כי זה עושה ריקבון, ולא פחות מדי מים, כי אז יש צמה ש... אי אפשר, והאדמה מתייבשת. אז צריך לדעת לתת מים בכמות הנכונה, בצורה שמתאימה לכל שתיל. יש שתילים שצריכים מים פעם בעשרה ימים, יש שתילים שצריכים מים כל יום, יש שתילים שנמצאים בחוץ, לא צריכים את אותו טיפול שנמצאים בפנים, צריכים להתאים את הטיפול לשתיל עצמו. זה מה שדיברנו ככה בפעמים, על חנוך לנער לפי דרכו. זה חנוך לשתיל לפי שתילו. לעקור את היבלית שיש מה, לסביב. נכון, לעקור את היבלית, לחתוך גם גידולים לפעמים יש על, ה, על הענפים עצמם, יש פתאום איזה בליטות שהן לא לעניין, שצריכים להוריד אותן. יש ענפים מתים שצריכים לגזום, יש ענפים מיותרים שצריכים לגזום, נגיד גדלים יותר מדי למטה, סמוך לרצפה צריך לגזום כדי לתת כוח לעץ לעלות למעלה. אם אנחנו נשאיר את הענפים למטה, הוא לא יוכל לעלות, כי כל ענף לוקח כוח. מהשרף הזה. השרף הזה הוא לא בלתי מוגבל. יש כמות מסוימת של שרף לעץ. אם אנחנו לא נגזום אותו כמו שאנחנו רוצים, אז הוא יגדל פרה.
נכון? אז אנחנו צריכים גם לגזום את הענפים. אנחנו צריכים גם לסלק מזיקים. צריכים להיזהר ממזיקים. אבל צריכים גם, כשאנחנו מסלקים את המזיקים, לא להרוג את השתיל בדרך. לא לשים מחומרים שיותר מדי חזקים ויכולים להרוג אותו. אז צריכים לסלק את המזיקים בתבונה. אתם יודעים, בצבא היינו אומרים תמיד שכל מה שלא זז, כל מה שעומד, מסיידים. למה מסיידים? במיוחד צמחים. בגלל הנמלים. נמלים לא אוהבות ציד. אז אם מסיידים את הגזע של העץ, אז הנמלים לא עולות. אבל היינו צוחקים תמיד, כי בצבא שאנחנו הולכים לבסיסים, לא את היום, או פחות פעם, הכל לבן. הכל לבן, מסויד. הכל סיד. אז עוד הפעם, אז צריך לדאוג מזיקים. אז יש לנו מזיקים של צמחים, יש לנו מזיקים שמזיקים לילדים שלנו גם כן. אז צריכים לדעת גם אותם. באיזה חומר, באיזה סיד, באיזה צבע לגרש אותם. צריכים להיזהר שזה לא יהיה חומר רעיל מדי, שבדרך אנחנו נסלק גם את המזיק וגם נערוק חס וחלילה את השתיל. אנחנו לא רוצים שזה יקרה. אז צריך את כל הדברים האלה מאוד בתבונה, כמו שמטפלים בצמח, אותו דבר אנחנו צריכים לטפל בילדים שלנו, באותו אופן. אז זה רק אומר לכם שכדאי לכם להתחיל להיות גננות, גנניות. כי מזה מלומדים הרבה מהעבודה עם האדמה, עם הצמחים. ואתם גם תפרי לפעמים. נכון, שלא יבואו, עוד הפעם, זה מזיקים. שלא יאכלו. למרות שעוד הפעם, בשלוש שנים הראשונות, דווקא לא, את צריכה לתת לו ליפול ולהרכיב ולתת דווקא לכל הציפורים לאכול לך מהפרי, כי זה אורלה. כן, יש, צריך לתת לו כל זמן ליפול. כן. אז בסך הכל שאנחנו מסתכלים על זה, זה נשמע נורא רומנטי מהצד, כל הדברים האלה, אבל זאת עבודת כפיים קשה מאוד, מייגעת מאוד, שלא תמיד רואים תוצאות כל כך מהר. צריך כאן הרבה דחיית סיפוק. כדי לראות את התוצאות מגיעות, אם בכלל הן מגיעות. אז יש לנו את התפילות שלנו, שאנחנו מהן תפילות ולימוד תורה, שזה המזון הרוחני שלנו, המים הרוחניים, הנפשיים שלנו, וכמובן המזון הרגיל שאנחנו אוכלים לגוף שלנו, שמהם אנחנו יוצרים את השרף הזה, את הכוח שמניע אותנו, שמזיז אותנו. כמו שאנחנו צריכים אנרגיית קלוריות בשביל להזיז את הגוף ולפעול כדי שנוכל לתפקד, אנחנו חייבים אנרגיה נפשית כדי שנוכל לעשות את העבודה הקשה הזאת של לגדל את הצמחים האלה. העבודה הנפשית של לגדל את הצמחים האלה. היא דורשת הרבה מאוד אנרגיה לא פיזית, אלא אנרגיה נפשית, אנרגיה רוחנית. ואם לא נטעין את עצמנו, לא נמלא את עצמנו באנרגיה הזאת, לא יהיה לנו שרף, לא יעלה שרף. לא יעלה שרף. עכשיו, לרשת הזאת של האורקים של העץ קוראים עצה. לא, יש לנו עץ, ולעץ יש עצה. אז עצה זה הרשת של האורקים, אבל עצה זה גם עצה, לא יודעת, advice. אז אני חושבת על זה שכאילו, איזה עצה יש לעץ ללמד אותנו? העץ הזה נותן לנו המון עצות על איך להתנהל, איך לגדול, איך לגדל, איך להסתכל על החיים, ככה מנקודת מבט של עץ. הוא עומד שתול על פלגי מים, הוא לא הולך לשום מקום, הוא נטוע במקום שלו, אבל הוא עושה את העבודה, גם כשלא רואים. אז גם לנו צריך שיהיה לנו הרבה מאוד סבלנות לעבודה המאוד איטית הזאת, שהיא מתחת לפני השטח, כל החודשי חורף האלה, שלא רואים שום דבר, לא שומעים שום דבר, אין לנו מושג מה קורה שם בתוך השורשים, ומה שמתרחש עכשיו, שאנחנו אפילו לא יודעים, אבל השרף עולה, בתוך העצים מתרחש דבר ענקי, ואנחנו לא רואים את זה, אבל זה שם. אז צריך להיות המון המון סבלנות לתת לזה את הזמן להגיע, לא לדחוף. שאלו פעם איש אחד, כמה זמן לוקח לבמבוק הסיני הענק לצמוח לגובה של בניין? כמה זמן זה לוקח לו? ואז אמרו לו, בשנה הראשונה משקים את השתיל וכלום לא קורה. ממשיכים לדשן אותו ולהשקות אותו עוד שנה ושום דבר לא קורה. וגם בשנה השלישית עושים את אותו דבר וכלום לא קורה. ובשנה הרביעית את אותו דבר עושים ושום דבר לא קורה. ואז בשנה החמישית הבמבוק מזנק. ובתוך שישה שבועות גודל לגובה של 30 מטר. וואו. אז שאלו את האיש, אז כמה זמן לוקח לבמבוק הזה לגדול? אז הוא אמר, שישה שבועות. אמרו לו, לא, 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 לא. חמש שנים לוקח לבמבוק הזה לגדול, לא שישה שבועות, אוקיי?
במהלך החמש שנים האלה, העיקר שמטפל בו לא הפסיק להשקוט, ולא הפסיק לדשן, ולא הפסיק לטפל, ולא הפסיק לדאוג לו, כן? למרות שעל פניו נראה ששום דבר לא קורה, כלום. חמש שנים צריך היה לחכות בשביל שתוך שישה שבועות זה יגיע מ-0 ל-30 מטר, שזה גובה עצום. אז צריך סבלנות, צריך מדע, צריך לזכור שכל טיפת מים חשובה, כל דבר קטן שאנחנו עושות הוא חשוב, גם בשביל עצמנו וגם בשביל המשפחות שלנו וגם בשביל הילדים שלנו. כל צעד קטן, baby steps, הדברים האלה נורא משמעותיים, גם אם נדמה לנו שזה כלום. איך פעם היינו אומרים, פרוטה לפרוטה, מאה, לאט לאט, לאט לאט לאסוף, לאסוף את החלקים הקטנים האלה. לא תמיד רואים את הצמיחה, את ההתפתחות, את התהליך מתרחש, רק לפעמים אנחנו יכולים רטרואקטיבית להסתכל ולהגיד, יו, איזה יופי, רואים עכשיו ממרחק של זמן, אנחנו הולכים לראות מה היה שם, מה קרה שם, מה התרחש, אבל בזמן שאנחנו חיים את זה, מאוד קשה לראות. זה כמו בהיריון, מי שבהיריון מאוד קשה לראות את הבטן שלה גודלת, אבל מישהו לא רואה אותך שבועיים שלושה, יו, איזה גודל, אבל לנו קשה לראות את זה. אז צריך להתעקש ולהתמיד ולהיות מאוד מאוד סבלנים. גם בהפרשת חלה, שאנחנו עושות הפרשת חלה, אז אנחנו שמות את הקמח ואת השמרים ואת הסוכר ואת המלח, את עשית היום, נכון? ואת השמן ואת המים ומערבבות ולשות ונהנות מהבצק, שמות את כל התפילות, ואז מה? צריכים להניח לזה. עכשיו זה לא עבודה שלי יותר, אני צריכה להיות סבלנית ולתת לזה לתפוח, לתת לקדוש ברוך הוא לעשות את העבודה, לתת לו, כאילו, אני הכנתי, עכשיו תורך, תן ברכה שזה יעלה, שיצמח, שיעלה ויתפח. אז גם פה, הדברים האלה, חשוב לשים אליהם לב ביום יום, לחפש את הדברים האלה שבהם אנחנו מתנסות, או יש דוגמאות של לחכות בסבלנות למשהו, שיקרה, לחכות למשהו שיגיע, עד שזה תופח, ואחר כך קולעים את זה, ואז צריכים לחכות שזה אותו מתפח. ואז מכניסים את זה לתנור, ואז צריכים לחכות שזה יפה, ועכשיו בכלל צריכים לחכות עד שישי בשביל לאכול את זה. אז החיקיון הזה הוא חשוב, כי זה נותן סבלנות ונותן זמן, ורואים את זה גם בבתי ספר של, בתי ספר דתיים. פעם היה לי גם אצלנו בבתי ספר, שהיינו באים לבית ספר עם ארוחת 10, היה לנו תיק עם ארוחת 10, והיה לנו מפית, והיינו שמים את המפית על השולחן ומניחים על את הארוחת 10 ומחכים שכולם יוציאו את האוכל שלהם, ורק אחרי שכולם היו מוציאים את האוכל המורה הייתה אומרת בתיאבון ואפשר היה לאכול. היום איפה יש את זה? אבל בבתי ספר דתיים עדיין יש את זה, שכולם מוציאים את האוכל ומחכים, ואז כולם מברכים ואז אוכלים. זאת אומרת, יש את התחיית סיפוק הזאת. סיפרתי לכם כבר פעם על המבחן המרשמלו, אתם זוכרות? שאני אספר עוד הפעם. אוקיי, עשו מבחן המרשמלו, שכחתי איך קוראים לחוקר שעשה את המבחן הזה. לקחו ילדים קטנים, 3, 4, 5 כאלה, הכניסו אותם לחדר, שמו לפני מרשמלו, הושיבו אותם על כיסא, רק הם בחדר, הם שולחן וכיסא. שמו להם מרשמלו, והחוקרת אמרה להם, אני יוצאת לכמה דקות, אתה יכול לאכול את זה אם אתה רוצה, אבל אם תחכה עד שאני חוזרת ולא תאכל את המרשמלו, אני אתן לך עוד אחד ואין לך שניים. ומצלמים את הילדים, מצלמים את הילדים האלה, מתאפקים, נוגעים, מלקקים, מנסים, קמים מהכיסא, הולכים, משתדלים, מתאפקים, נה, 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 נה. הרבה ילדים לא מצליחים לעמוד בפיתוי ואוכלים, והיו ילדים שהצליחו לעמוד בפיתוי ולא אכלו, אבל זה לא סוף הניסוי. חזרו אל הילדים האלה 15 שנה אחר כך. רצו לראות מה קרה איתם אחר כך, 15 או 20 שנה, משהו, 18 שנה אחר כך. רצו לראות מה קרה אחר כך, והאם יש הבדל בהצלחה שלהם בחיים, באופן שבו הם הצליחו בחיים. ואכן, יש הבדל עצום בין הילדים שהצליחו להתאפק, לדחות סיפוק, ובין אלה שלא הצליחו לדחות סיפוק. אלה שהצליחו לדחות סיפוק היו ילדים מבחינה חברתית מוצלחים יותר, מבחינה לימודית מוצלחים יותר, בחרו מסלולים אקדמיים יותר, הלכו לאוניברסיטה, לא נפלו, לא נשרו מבית הספר, או אם לא בחרו מסלולים אקדמיים, בחרו מסלול מקצועי, אבל למדו, התמידו.
ואלה שלא, לא שלא היו בהם גם כן ילדים שהצליחו, מבחינת אחוזים היה הבדל מאוד מאוד גדול. זאת אומרת, יש הקטע הזה של הלחכות בסבלנות ולדעת לדחות סיפוק, זה לא רק נחמד ומנומס. יש לזה השפעה מאוד גדולה על ההתפתחות הנפשית של הבן אדם, על היכולת שלו להשיג הישגים אחר כך בחיים שלו, שלא מיד מקבלים עליהם את התמורה, את התוצאה. במיוחד היום, בחיים שלנו היום, שאיך שקונים יוצא משהו מהחנות, יש לך כבר משהו חדש בחנות, טוב יותר ומשוכלל יותר ממה שקנית. אני חושבת גם שיש הבדל בין מגזר דתי לחילוני מבחינת הילדים, חינוך לסיפוק ולהתחיית סיפוקים ולסבלנות. נכון. אנחנו יודעים שכן, זאת אומרת, אנחנו יודעים שכן מכיוון שכשאנחנו כל הזמן יש עניין של צריך לחכות כדי לעשות את זה וצריכים לחכות כדי לעשות את זה, אז יש כאן עניין של חינוך אחר. זמן. מה? זמנים לכל דבר. כל דבר יש זמן. אז תחשבו על זה שבעצם אנחנו, כשאנחנו זורעים זרע, אתם יודעים מה קורה לזרע באדמה כשזורעים אותו? הוא נרכב. הוא נרכב לפני שיוצא הנבט. הוא ממש נרכב, הוא הופך לרקוב, הוא מתפורר לגמרי, ומהשום דבר הזה פתאום יוצא נבט. ופתאום הנבט הזה עולה למעלה ושובר את האדמה ויוצא ועולה צמח. אם במשך התהליך, בחוסר הסבלנות שלנו, היינו מסתכלים לראות מה קרה לזרע, היינו זורקים אותו לפח. מה זה חבר? זה נרכב, זה לא שווה, זה רקוב. אבל זה לא נכון להסתכל על החצי עבודה. רגע, אנחנו בתהליך פה, שנייה. משהו מתרחש, וזה מתרחש מתחת לפני הקרקע, יש סיבה למה זה מתרחש מתחת לפני הקרקע, כי לא צריך להפריע לזה, צריך לחכות בסבלנות. אבל אנחנו כן יודעים מה קורה. אז אם אנחנו... אנחנו כן יודעים מה קורה, יש סיפור על ילד שבא עם מצא גולם של פרפר. רחלי, את שותית יותר מדי היום? לא? יש סיפור על ילד שמגיע עם גולם של פרפר למורה שלו, והוא אומר לו, מה יש כאן בתוך הגולם? אז המורה אומר לו, יש פה פרפר נורא יפה, אבל צריך לחכות שהפרפר יצא, וצריך לחכות שהוא יתחיל לזוז בפנים, ולצאת, ולרצות לפתוח את הפתח כמו בביצה, ולצאת החוצה. ואז יצא פרפר מקסים, יפרוס כנפיים ויעוף. ובאמת הילד מחכה, ואיך שהוא רואה שהגולם מתחיל לזוז והפרפר רוצה לצאת, ופותח פתח קטן, אז הוא פותח את הפתח יותר גדול בגולם, והפרפר מנסה לעוף, לא מצליח ומת. והוא בא למורה ובוכה ואומר לו, אבל מה קרה? למה הוא לא עוף? אז הוא אמר לו, מה עשית? הוא אמר לו, לא עשיתי כלום, עזרתי לו. אז הוא אמר, בזה שלא נתת לו לצאת לבד, זה כשהוא מנסה לצאת לבד מהגולם, אז הכנפיים שלו מתייבשות מהרטיבות שיש בתוך הגולם, כן. ומקבלות מסאז' כזה מהגולם שהוא דוחק את עצמו לצאת החוצה, ואז הוא יכול לפרוס כנפיים, והכנפיים כבר כמעט יבשות לגמרי, הוא מייבש אותם עוד כמה שניות, ואז הוא יכול לעוף. אבל אתה, בגלל שפתחת לו את הגולם, הוא לא יכול לייבש את הכנפיים שלו, והוא לא יכול לעוף, אז הוא מת. גם אנחנו, עוד הפעם, זה עוד הפעם, כל הסיפורים האלה זה לא סתם סיפורים, זה סיפורים בשבילנו. לא לעזור, לא תמיד צריך לעזור, לא תמיד צריך לעשות במקום הילדים שלנו, תנו להם לבד. זה נראה כאילו הוא סובל, הפרפר, כשהפרפר מנסה לצאת מהגולם, זה נראה היצור בסבל. זה לוקח לו שעות. והוא עוד הפעם מנסה, ועוד הפעם זז, וטיפה יוצא וטיפה חוזר, ועוד הפעם... וזה נראה עינוי סבל נוראים, אני רק יפתח לו בצ'יקו יעוף, אבל הוא לא. הוא צריך את הזמן הזה, הוא צריך את לדחוק את עצמו ואת ההתאמצות הזאת, כדי שהוא יוכל לצאת החוצה מה... לא. התשובה היא לא. ממש לא? אני מתה. והגלים של היין. נראה לי כן, זה נראה לי מהיין, מהשלוק הזה של היין. אז אנחנו מדברים על הלבלוב, נכון? על הלבלוב של השרף שעולה באילנות ומלבלב, ושאנחנו אומרים מלבלב לשתי מילים, זה לב ולב, זה מלב ולב, נכון? זה יוצא מלב ומגיע אלה, וגם אנחנו אומרים, בכל לבבכם ובכל מאודכם, בשני הלבבות שלנו,
יש לנו שני לבבות בעצם, שנדע. יש לב אחד של היצר הטוב ויש לב אחד של היצר הרע, ואנחנו אמורים בשתי הלבבות האלה לאהוב את הקדוש ברוך הוא ולעבוד אותו ולנסות להשליט אחד על השני. אבל זה שני לבבות, ושניהם צריכים להיות שותפים בעבודה הזאת, ואנחנו לא צריכים להיבהל מזה שלפעמים אנחנו רוצים לעשות דברים בצורה טובה וזה לא יצא לנו, כמו להתפלל ופתאום הראש שלי בכלל בשקשוקה שעל האש, או ברשימת מקולת שלי, או בלא יודעת מה, ואני חושבת, אוי איזה נוראית אני. לא, אני לא. זה, הקדוש ברוך הוא בנה אותנו ככה, אז לא צריכים להיבהל מזה. אלא לגייס את שני הלבבות האלה, לגייס אותם לתוך העבודה. להיות שלמים עם זה, שזה לא מושלם, זה בסדר. עוד פעם, כשאנחנו מדברים על שלושת הספירות שיש לנו חוכמה, בינה ודעת, של ראשי תיבות חב"ד, אמרתי לכם כבר, מה הרעיון שלהם פה גם כן? למה צריכים את השלוש האלה? חוכמה זה הבזק של רעיון, זה כמו זרע. זה זרע שמגיע לביצית, התפקיד שלו להפרות. הוא נותן בזיק, כאילו את האנרגיה הראשונית, ואין לו יותר בעצם מה לעשות מעבר לזה. מה עכשיו העבודה? העבודה היא של הבינה, של הצד הנשי. מה הצד הנשי עושה? מתבונן, בונה, נכון? הבינה בונה, הבינה מתבוננת, הבינה לוקחת את הזמן שלה, מפרקת את הכל לחתיכות קטנות, מסתכלת, בוחנת, מבינה מי נגד מי, ואוספת את הכל ועושה מזה משהו חדש. והמשהו החדש הזה שנולד, זה הדעת. זה דבר חדש שהבינה לבד לא יכלה, והזרע לבד והחוכמה לבד לא יכל. צריך היה את שניהם שיפגשו, ההבזק של הרעיון, הזרע, השנייה הזאת, הברק, יחד עם הזמן של ההבשלה, של הבינה, של ההתבוננות, של הבנייה, כדי שיוולד כאן משהו חדש. לא לאישה. האישה יש לה בינה, לכולנו יש את הכל. כולנו יש בנו את הכל, אבל לכל אחד מאיתנו יש תפקיד. כל אחד יש לו את הנטייה, ולכל אחד יש את התפקיד. אישה גם היא הרבה יותר בוחנת. היא מתבוננת ובוחנת ורואה כל פגע. רואה כל דבר, בגלל זה היא ביקורתית, והיא מעבירה ביקורת, היא מידת הדין, אנחנו מידת הדין. גברים הם מידת החסד, הם לא מעניין אותם הבלגן, רק אותנו. אז עוד פעם, הסבלנות הזאת שצריכים כדי לקחת משהו ולבנות אותו, בין אם זה מחדש, וכמובן שזה מחדש, כי זה כל שנה אנחנו מתחדשים. כמו העצים, גם אנחנו כל שנה מתחדשים. אז איזה חומרי הזנה אנחנו נותנים לשורשים פה, או פה, כדי שיגדלו, כדי שייצרו איזה שרף, איזה תפוזים אנחנו רוצים. תפוח עץ, תפוז, שזיפים, הפרסקים, מה אנחנו רוצים לגדל? אנחנו צריכים לדעת איזה חומרי הזנה לתת לשורשים, כדי לדעת מה אנחנו רוצים להוציא בסוף. אי אפשר לתת לחומרי הזנה של גנטים, של תפוז, ולחכות שיצא לנו תפוח. זה לא יעבוד, נכון? או גפן, אם אני רוצה סוג מסוים של יין, אני צריכה לשתול בשורשים סוג מסוים של ענבים ולחכות שהסמדר יפרח. אז פרשת המן שבפרשה שלנו מתארת את ירידת המן של שירד לבני ישראל, והפרשת המן מהווה סגולה לפרנסה. בספר הפרישה כתוב, כל האומר פרשת המן בכל יום מובטח לו שלא יתמעטו מזונותיו. כל יום הרבי מנחם מנדל מרימנוב, מגדולי החסידות, הוא ציין שזו סגולה לומר את פרשת המן כל שבת, במיוחד, אז תרשמו טוב, מחר. להגיד אותה שניים מקרא, תרגום אחד. מחר, למה מחר? כי מחר זה יום שלישי, זה עליית שלישי של הפרשה, ובעליית שלישי זה פרשת המן. אז אני אשלח לכם. מה תהיה לי? לא, לא, זה פה, זה בחומש. אני אשלח לכם את זה מחר ב... זה עלייה שלישית, היא אמרת. זה עלייה שלישית של בשלח. אז ביום... אני אשלח לכם את זה. אל תדאגו, אני אשלח לכם. לא לדאוג. אז מה אמרת? שמתי צריך? מחר. מחר, עד השקיעה. מה אמרת? אמרת משהו... אני אשלח לכם את זה. שניים יקרא תרגום אחד. אני אשלח לכם את זה כמו שצריך לקרוא את זה. פעמיים כל פסוק והתרגום. תרגום אונקולוס. אני אשלח לכם את זה. כן, מחר, רק מחר את זה ככה. איזה פרשה עמוסה. כן, מאוד, מאוד מאוד עמוסה.
פרשה מאוד מאוד עמוסה, פרשה של כל פרשות, כל פרשה היא מאוד עמוסה. לא, בסוף היא מעניין, היא מתחילה ביציאת מצרים, אני חושבת ונגמרת בעמלק, כאילו היא אומר שסתם, כן, דרך ארוכה. כן, הרבה ארוכה, דרך ארוכה, אוקיי. עכשיו המערש, שזה היה רבי שמואל שניאורסון, זה היה הרב הרביעי בשלשלת של חב"ד, אומר ככה, בכל דור ודור נשפעים הניסים מחדש, כל הניסים שקרו קורים שוב, ואדם זוכה לצאת מצרה לרווחה מכל הצרות שלו, במיוחד כאלה שנמשלו לקריאת ים סוף, כגון זיווגו של אדם, ענייני לידה ופרנסה. יש שלושה דברים שאומרים עליהם בגמרא, שקשים כמו קריאת ים סוף. זיווג, בריאות, ילודה ופרנסה. שלושת הדברים האלה זה קשים כקריאתו של ים סוף. וכך יוכל לפגוע את ים הצרות ולפעול כל הישועות. אוקיי? עכשיו, לשם קריאת ים סוף הפרטי של כל אחד, יש צורך בתפילה. הרשב"ם, שזה הנכד של רש"י, רבי שמואל בן מאיר, אמר, להרבות בתפילה ותחנונים, על כן ירבה האדם בתפילה לכל חי ויזכה לפעול כל טוב. במה במיוחד? בפרשת המן מחר. אני אשלח לכם את זה בלי נדר היום שאני אגיע הביתה, אני כבר אשים לכם PDF כזה בקבוצה, שיהיה לכם את זה למחר. אפשר להגיד את זה כל היום מחר עד השקיעה. היום קצר, אל תשכחו, אז אל תדחו את זה. כמו שאני עושה הרבה דברים, ואז אני בארבע, לא לדחות, לא לדחות, על הבוקר. אז בליל פת וב באייר, מתחיל לרדת לעם ישראל במדבר המן, ולמה קוראים לו מן? כי בני ישראל ראו את המן יורד, והסתכלו עליו ואמרו, מן הוא, כאילו מה זה? אז קראו לזה מן. אומרים שהמן היה בטעם של כל מה שרציתם שהוא יהיה. רצית שזה יהיה פיתה עם חביתה, היה לזה טעם של פיתה עם חביתה. רצית שזה יהיה אבטיח, זה היה בטעם אבטיח. רצית שזה יהיה בטעם של שלווה, היה בטעם של שלווה. עוגת שוקולד, נחסלה מאמי, היה בטעם עוגת שוקולד. באיזה טעם שגם זה שלך שמזמן כבר איננה. זה רעיון טוב לילדים. מה, המן הזה? את לא צריכה לחשוב מה ראשו כל יום. אבל זה נמאס. יש לכם שניצל. וזה נמאס. ומשה מצווה אותם בשם הקדוש ברוך הוא, ויאמר משה אליהם, איש אל יותר ממנו עד הבוקר, לכו תאספו את המן, כל אחד לפי הגודל של המשפחה שלו, עומר לגולגולת, לפי מה שאני קראתי, הכמות של העומר הייתה, לפי מה שכתוב, משהו כמו 43 ביצים, הכמות של מזון, כאילו לבן אדם. אומר, ולא תותירו ממנו עד הבוקר, זאת אומרת, כל אחד צריך לחסל את מה שיש לו. עכשיו תחשבי, כל יום את צריכה לאכול שלווה. מה בטעם דמיין? כמה אפשר לדמיין? כאילו... ולא שמרו עם משה, ויותירו ממנו אנשים עד הבוקר, וירום תולעים, ויבאש ויקצוף עליהם משה. זאת אומרת, מה שהם השאירו, מיד נרכב. ומשה התרגז, הוא אמר, אלו, אני אומר לכם מה הוא אומר לכם, קדוש ברוך הוא, תקשיבו לי. וזה גם כאילו, הוא עצבני עוד מהסיפור של המים, יש הרבה עצבים, הרבה כעס בפרשה הזאת של משה. ומי היו אותם אנשים? שהשאירו ויותרו אנשים ממנו עד הבוקר. מי היו הבלגניסטים האלה שעשו לנו בלגן? דתן ואמיר ואמירם. את קוראת בכל זמן אמירה. אבירם, אבירם. דתן ואבירם. אז חז"ל מספרים שכאשר משה אמר לעם ללקט ביום שישי פעמיים לחם משנה, מזה יש לנו את הלחם משנה, שאנחנו שמים שתי חלות על השולחן בשבת, אחד לשישי ואחד לשבת, ואמר להם, ביום המשה, איכלו הוא היום, כי שבת היום לאדוני, היום לא תמצאו בשדה. מה הוא אומר? כל יום תאכלו את המנה של היום, כי מחר לא יהיה. מה עשו דתן ואבירם? לקחו ביום שישי חלק ממה שהיה, ופיזרו, כאילו נפל מהשמיים. למה? כדי שהעם יראה שכן ירד בשבת מן, ולא לסמוך על הקדוש ברוך הוא. ומה עשה הקדוש ברוך הוא? שלח ציפורים. שלח ציפורים. לפנות בוקר, מוקדם מוקדם בבוקר, לפני שקמו אנשים, שלח ציפורים שאספו את כל מה שדתן ואבירם פיזרו במחנה. ומכאן המנהג בשבת שירה להאכיל את הציפורים בשבת. בשבת או בערב שבת? אז עוד פעם, כתוב בשבת, אבל אנחנו לא עושים את זה בשבת, אנחנו בערב שבת, לפני שבת מפזרים לציפורים לחם בחוץ,
בארץ, מי שמסובב בירושלים ממש רואה כיכרות לחם רטובים, זרוקים, מפוררים על המדרכות, ממש כמויות אדירות של לחם. זה הוקרת תודה לציפורים על השירות שהם עשו לנו בשבת הזאת. לא רק זה, הן קשורות לשבת שירה, כי הציפורים אומרות שירה. אתם קראתם פעם פרקי שירה? ראיתם פעם פרקי שירה? מישהו יודעת מה זה פרקי שירה? נגיע כל לזה. כל החיות. כל חיה אומרת שרה משהו אחר לקדוש ברוך הוא. והציפורים כל היום שרות לקדוש ברוך הוא. מי הדבר הראשון שמתעורר בבוקר לשיר לקדוש ברוך הוא? הציפורים. נכון, אנחנו אומרים בברכת השחר, ברוך. לא אתה נגוד? כן, השכבי, זה ציפור. לא. השכבי, בינה להבחין בין יום לבין לילה. האפיים של התרנגול הם לא כמו שלנו, מלמטה למעלה, אלא מלמעלה למטה. זאת אומרת, הוא הראשון שרואה את האור. והן שרות כל הזמן, הציפורים שרות כל הזמן. אז כאות תודה, שבת שירה, תזכירו לעצמך, תכינו לעצמכם פירורים או לחם רטוב, לא יודעת אם רטוב כדאי, כי זה קופה, עדיף סתם פירורים שיהיה להם יבש. שלא יהיה להם קרח לציפורים, שלא יחאב להם בבטן, כן, לא את מה יהיה. לא, לא יחליף. בטוח, אצלי כל הזמן הם באות לאכול. אני נותנת להם כל יום ראשון את השאריות של האכלות. אצלי כל יום ראשון זה שבת שירה. למה? פעם שמעתי סיפור על איזו אישה ערירית בארץ, שנפטרה ולא היה מי שילווה אותה ללוויה. ושהתחיל לצאת מסע הלוויה, ראו כמות עצומה של ציפורים שליוותה אותם עד הבית קברות. הסתבר שהאישה הזאת האכילה ציפורים כל החיים שלה. הם באו להיפרד ממנה, להגיד לה תודה. אז אני אמרתי, לפחות שציפורים יעופו אחריי, אני אתן להם לאכול. אז הקדוש ברוך הוא כמובן התרגז על כל הסיפור הזה. ויאמר השם אל משה, עד אנה מענתם לשמור מצוותיי ותורתיי. מספיק כאילו, כמה אפשר? ראו כי השם נתן לכם את השבת, על כן הוא נותן לכם ביום השישי לחם יומיים. שבו איש תחתיו, אל יצא איש במקומו ביום השביעי, ואז וישבטו העם ביום השביעי. כאילו, יש לנו מפה את שבת. אז למה דווקא המן, זה פרשה שאנחנו קוראים אותה לסגולה לפרנסה. מה הקטע? מי יכול יש לה איזה רעיון. שמרו את השבת. אבל איך זה סגולה לפרנסה? אוקיי, כי שבת מקור הברכה. אוקיי, רעיון. מה עוד? למה דווקא פרשת המן? טל השמיים. מדובר על אוכל, לא? מדובר על אוכל. אוקיי, גם זה יכול להיות. יש גם ברכה ששמרת ייתן לך מטל השמיים. מדגני הארץ. מדגני הארץ. גם יכול להיות. מה עוד? למה דווקא פרשת המן? אולי בגלל ש... כאילו תסמיכו על הקדוש ברוך הוא שהוא יספק לכם את האוכל. בדיוק. מה זה המן? מה היה כל הרעיון של המן? בני ישראל לא היו צריכים לדאוג לאוכל שלהם, לפרנסה שלהם. שמה אנחנו מתפרנסים? בשביל לקנות אוכל. וזה היה פרנסה משמיים. פרנסה משמיים. הפרנסה יורדת משמיים, האוכל יורד משמיים. כל יום זה היה כל הסיפור הזה של הפרשה. של כן תשמרו, לא תשמרו, כן תפזרו, לא תפזרו, תחזיקו, לא תחזיקו, אומרים לכם, קחו, כל יום קבלו מחדש, תשמחו על הקדוש ברוך הוא שכל יום מחדש הוא יריד לכם בדיוק את הכמות שאתם צריכים. אז הפרשת המן, למה דווקא לפרנסה? כדי לעזור לנו, לחנך את עצמנו, להכניס לנו טוב טוב לראש, לצרוב לנו בדיסק, כן? שהפרנסה מגיעה מהקדוש ברוך הוא ואין צורך לדאוג. אין צורך לדאוג, כמו שהוא הוריד לבני ישראל את המן במדבר, לכל אחד בכמות שהוא צריך כל יום וביום שישי פעמיים גם בשביל שבת, וזה מה שהוא הוריד פעמיים בשביל שבת, בניגוד לזה שהוא הוריד ביום יום, לא נרכב עד הבוקר, מה שנשאר בימים רגילים, אם ישאירו, נרכב, נכון? אבל בשבת הוא הוריד ביום שישי פעמיים, מה שנשאר מיום שישי לשבת, עבור שבת לא נרכב. אז זה לסמוך על הקדוש ברוך הוא שהפרנסה תגיע בעיתה, בזמנה ובכמות שצריך. מה זאת אומרת? זה לא משנה, היא לא צריכה להיות הרבה. היא צריכה להיות מספקת, היא צריכה להיות עם ברכה, שהיא תספיק. זה כל באמונה. מה זאת אומרת? זה אנשים שאין להם פרנסה ומה שנקרא רעבים ללחם. האם באמת יש מישהו שרעב ללחם? כן. באמת? כן.
לא דואגים להם, הם לא מקבלים איזשהו מקום, ארגזים, הם לא מקבלים אוכל, הם לא מקבלים תרומות. מי לא? תגידי לי, תראי לי מישהו שרעב היום ומת מרעב בחוץ. כל הקבצנים האלה בחוץ. הם מקבלים? לפעמים אנשים שהם לא בריאים גם עושים את זה. הם מקבלים? זה לא בגלל שאין להם. הם מקבלים? זה הפרנסה שלהם? זה הפרנסה, כן, הם מקבלים. אף אחד לא אמר שפרנסה הזו אומר, תשבי בבית עם ארבע משרתות ותאכלי בכלי זהב. לא, בסדר, אבל יש הרבה, עוד הפעם, גם אלה שבחוץ הקבצנים, יש להם סופ קיצ'נס, יש להם, המדינה דואגת להם, יש, שכחתי לכם למקומות האלה, שלטרס, שהם הולכים אליהם ומקבלים, אנחנו, ברוך השם, אין באמת אנשים שהם רעבים. זאת אומרת שכל אחד מקבל את מה שמגיע לו. כל אחד מקבל את מה שמגיע לו. אלה שהם חטטים בפחי האשפה לקבל את האוכל, אז ונגיע להם שיחטטו בפחי האשפה על האוכל? אולי, אולי זה מה שהם בוחרים. תדעת כמה אנשים יש כאלה שבוחרים שהם לא רוצים בתים? שהם הם, הם חיים, הם הומלס. אבל הם... יש כאלה שלא בוחרים וזה מה שהם עושים. אני לא יודעת, מאמי, אני לא מכירה. היה פעם בטלוויזיה, ראיתי אפילו בארץ. אני לא יודעת להגיד לך על זה. אני לא יודעת להגיד לך את זה, כי אני יודעת שבמיוחד בארץ זו מדינה מאוד סוציאלית, המדינה שלנו, ומאוד דואגים לאנשים. עוד הפעם, זה לא אומר שיהיה להם דירה משלהם, אוטו משלהם. אני לא מדברת על זה, אבל, אבל ממש. אם מישהו, אם רואים אנשים שהם מחטטים בפחים, גם בארץ, אלפי אלפי ארגזים, אלפי משפחות נתמכות על ידי מוסדות צדקה, אבל הם מקבלים. כן. זה, נכון, הם לא עשירים. אין להם בבנק כסף, הם לא יכולים ללכת בעצמם למכולת ולקנות, אבל הם מקבלים. סיפר פעם הרב יובל הכהן אשרוב על המושג הזה שנקרא צדקה. מה זה צדקה? זה בא מהמילה צדק. יש כאן, למה קוראים לזה צדקה? כי יש כאן עניין של צדק. אומרים שכל נשמה יורדת לעולם הזה עם אותה כמות של פרנסה, עם אותה כמות, עם אותו סל, אם תרצי, עם אותו דבר ביד. שנקבע לך לקבל, תקבלי. לא, עם אותו דבר, כל הנשמות יורדות עם אותו דבר, אבל יש נשמות שלצורך התיקון שלהן מחליטות שהן רוצות להיות עניות. ואת החלק שלהן, או חלק, או חלק מהחלק שלהן, נותנות לנשמה אחרת בדרך. אז יורדות שתי נשמות לעולם, אחת עם מזל של הרבה כסף, ואחת עם מזל של ענייה מאוד. ואז, מה מבקש מאיתנו הקדוש ברוך הוא? שמי שיש לו, מה הוא צריך לעשות עם הכסף שלו? לתת מעשרות של צדקות. אז למה קוראים לזה צדקה? כי זה שהעשיר נותן לעני, הוא נותן לו בחזרה בצדק את מה שמגיע לו. הבנת? זה הכל מסודר מלמעלה, בדיוק כמו שצריך. כתוב מעניים תצא תורה, לא מעשירים תצא תורה. עשירות זה ניסיון מאוד מאוד קשה. אנשים חושבים שלהיות עשיר זה דבר קל ודבר כיפי ודבר טוב, אבל עשירות זה ניסיון מאוד קשה, כי זה משחית את הנשמה. רואים המון פעמים אנשים שפתאום זוכים בכמות גדולה של כסף, או מתעשרים עם השנים, והם, הנשמה שלהם נהיית מושחתת. הם לא, זה קשה להישאר אנשים תמימים, ענבים, צנועים וטובים. לא אומרת שאין כאלה, אבל זה קשה, זה ניסיון קשה. צריך היה... לעשות את הדבר הנכון כל הזמן. כן, זה לא פשוט. היה פעם איזו התוועדות שהרבי מלובביץ' גם כן דיבר על השירות, והוא היה ככה במצב רוח טוב, והוא שאל מי רוצה את הניסיון של השירות, ורק חמישה אנשים הרימו את היד. וחמש אנשים האלה התעשרו בצורה... הוא היה צוחק כל הזמן על האחרים, למה לא הרמת את היד? היית מתעשר גם כן. הוא אמר מי רוצה, ורק חמישה איש מהאלפים שהיו שם הרימו את היד. זה לא כזה דבר קל. הם לא ידעו מה הוא אומר. הם לא הבינו. אולי הם כן הבינו והבינו שבאמת צריך כל הזמן להתעסק ולעסוק בחסק. אז יש לנו את העניין של ביטחון בקדוש ברוך הוא, פרשת המן, לקרוא את פרשת המן, ביטחון בקדוש ברוך הוא, שהפרנסה תגיע בעיתה, בזמנה ובכמות מספקת, אוקיי? עכשיו, ביטחון זה באות בית. מה ההפך מביטחון? שזה דאגה. תשימו לב, בדאגה יש ארבע אותיות. א', ג', ד', ה'. מה חסר? בית. מי שחסר לו ביטחון דואג, מי שאין לו בית דואג. צריכים להכניס בית ואז אין דאגה יותר. ביטחון. אז תת וב בניסן בני ישראל יוצאים ממצרים, 600 אלף איש יוצאים ממצרים, לא כולל נשים, ילדים וטף,
ולא כולל את הערב רב שהצטרף אליהם, לבריאות על האמת. למה לא נחשבים נשים וטף? לא אמרנו שלא נחשבים. לא בספירה, כאילו. 3 מיליון איש, הם בספירה. סליחה. 600,000 איש, לא כולל נשים, ילדים וטף והערב רב, סך הכל 3 מיליון אנשים יוצאים ממצרים. ליל שביעי של פסח הם מגיעים, עומדים על שפת ים סוף, כן? יש לנו שם הרבה דברים שמתרחשים, הקדוש ברוך הוא גוזר את ים סוף לגזרים, כן? גוזר ים סוף לגזרים כתוב לנו, למה לגזרים? כי זה לא היה רק שביל אחד, היו 12 שבילים, כל שבט בשביל שלו. ועל ים סוף התרחשו 50 ניסים, אנחנו לא נעבור על כולם, התרחשו 50 ניסים. הנס ה-13 היה שתינוקות שרצו לאכול, ילדים קטנים שרצו לאכול, ולא היה אוכל, ואי אפשר לעצור להניק, ואי אפשר לעצור זה, כתוב שמתוך מי הים עצמם יצאו מים מתוקים והיו שותים מהם. ואילו המצרים היו סובלים מצבא והיו מתעלפים, לא מתים ולא חיים. והנס ה-12 היה, כשעבו בני ישראל את הים עם התינוקות שלהם, הם מתחילים לבכות, כי רוצים לאכול. זימן להם הקדוש ברוך הוא מה? מיני אילנות משני הצדדים טעונים כל מיני פירות. והייתה האם מושיטה ידה וכותפת מן האילן תפוח או רימון מתוך הים ונותנת לבנה. לכן אומר הכתוב, ויוליכם כתהומות במדבר. זאת אומרת, כמו שבמדבר, גם כשהולכים במדבר ונדמה שאין כלום, קדוש ברוך הוא פתאום מספק איזה נווה מדבר עם מים ותמרים, אז אותו דבר, כמו שבמדבר היה להם הכל מוכן מהקדוש ברוך הוא, גם בחציית ים סוף היה להם הכל מוכן. הרבה אילנות עם כל מיני פירות. זה פשוט, עוד דבר, אני מסכים. זה הזוי, אבל תשמעי. זה גם, אם לפני, לא יודעת, 40 שנה מישהו היה אומר לי שיהיה לי מכשיר בגודל של קלף שאני ויהיה לי ואני אוכל לראות בו ולדבר עם מישהו שנמצא במדינה אחרת, אני גם אגיד כאילו מי יכול להאמין לדבר כזה. נכון, פעם אני צריכה ספר מעם לועז, היום אני צריכה ספר של חצי פה. כן? יהיה לך הרב כהן השור, ויהיה לך הרב הזה, והרב הזה, והרב הזה, והרב הזה, והרב הזה. לא, אבל כאילו, אני זוכרת את הטלפון הראשון, שהיה לי את הבלקברי הראשון שלי, אני 3 ימים הסתובבתי, כאילו, כל העולם בכף היד, כל העולם בכף, לא יכולתי להירגע מזה, שכל העולם בכף היד שלי, הכל, פה ביד, מה שאני רוצה יש לי, מה אני רוצה, חוץ מאוכל, מה אני רוצה יש לי. מוזיקה, סיפורים, אנשים, טלפון, אינטרנט, אימייל. מי בכלל ידע על כל הדברים האלה פעם? אז הדברים נשמעים הזויים, נשמעים הזויים. שכשאמרו לנו פעם, סליחה, שאמרו לנו פעם שבן אדם שהוא מגיע, עובר זמנו ומגיע לעולם הבא והוא עומד ויש משפט וכל החיים הם כמו סרט, מוסרטים לפניו, מי יכול היה להבין את זה? היום בעיה? תחשבי על זה, אני לא מדברת לפני, הילדים שלי, היום ילדים, את רוצה צ'יק מצלמת סרט וידאו, אופ סרט וידאו, אופ סרט, מעטת איזה מכונה, הייתה לי בשביל לצלם את הילדים שלי סרט וידאו, היו צריכים להיות הכנות ולהתאים ולוויים, ובכלל, בואו נדבר על זה, ולהורים שלי יכלו לצלם סרט וידאו, היה סרט 8 מילימטר כזה, ולהורים שלי, מי צילם אותם? מי צילם בכלל? היו הולכים פעם בשנה לסטודיו, נעמדים כמו חנותים, צלמים אותם והולכים. וגם זה רק למי שהיה כסף. ואנחנו לא מדברים, בת כמה אמא שלי שתהיה בריאה? עוד מעט, בת 80, 80 שנה. 80. היה סטודיו פרש. נכון. דיזינגוף פינת, נו, אני אגיד לך, דיזינגוף פינת מוצקין. אז נמשיך הלאה. הרבי שמואל דוד לוצאטו, שדל, כותב כל כך מרגש, הוא ממש יכול לראות בעיניים שלו את הרגע הזה, שמשה מתחיל לשיר את שירת הים. הוא שר פסוק וכל העם עונה לו, סוס ורוכבו רמה וים. בדיוק כמו שאנחנו אומרים בית כנסת, מזמור כף למד וב בתהילים, שאחד קורא וכולן עונים, כאילו עולם חסדו, כאילו עולם חסדו. אז גם זה אומר אותו דבר, משה שר את שירת הים. משה שר, כתוב, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני ויאמרו לאמור, משה שר ובני ישראל עונים לו, ביחד עם שרים. בפסוק הראשון משה מלמד אותם את 4 תיבות, כמו כאילו עולם חסדו, 4 תיבות האחרונות,
הוא שר, השיר על האדוני כי גאור החגאה, סוס ורוחבו רמה בים. ומאותו רגע ממשיך ככה, הם עונים לו, הם עונים לו סוס ורוחבו רמה בים. עוזי וזמרת יד עלי לישועה, והם עונים לו סוס ורוחבו רמה בים. ואז הוא אומר, אדוני איש מלחמה, אדוני שמו, והם עונים לו סוס ורוחבו רמה בים. זאת אומרת, הם קוראים את השירה בדיוק כמו ששרים את כאילו עולם חסדו. מרים והנביאה והבנות, כולם מוציאות את התופים, מצטרפות לשירה, והשירה ממשיכה, בואה, תחשבו, זה התרגשות, זה נורא מרגש, זה נורא מרגש לחשוב על המעמד הזה. מרכבות חילו ופריו ירד בים, ירה בים, והם עונים לו סוס ורוחבו, איזה התרגשות, זה משהו, זה נראה לא נורמלי, זה המעמד הזה. מיליונים. מיליונים, מיליונים עומדים ושרים, וחבל הזמן. יש ספר שנקרא חרדים, זה לא בגלל שזה ספר של חרדים, זה קוראים לו כך, זה נכתב על ידי רבי אלעזר עזקרי בצרפת, בצפת במאה ה-16, והוא כותב ככה, יש עניין של שירת הים שיש לו כוח של כפרת אבונות לשירת הים. כמו שברפואת הגוף יש רפואות שירפו את האדם בדמים מרובים ובייסורים, אשר יכאיבו למתרפא בהם, מאידך, מצד השני, יש רפואות סגוליות שאינן עולות לכדי דמים יקרים, וגם הם ירפו את החולי ללא כאב. באותו אופן יש תרופות לנפש החוטאת. יש תיקונים כתעניות וסיגופים שמענים את הגוף ומזקחים אותו, ויש עניינים סגוליים שכשעוסקים בהם מתכפר להם, אותו דבר מתכפר בלי כל הכאבים, בלי כל הזה. באוצר המדרשים אייזנשטיין כתוב, לי כבוד ועוז שהוא מחיה את המתים, ומה בהזכרה שלישית כבוד לשמו, אף אתם ברכיו האל הקדוש, השתחוו להשם באדרת קודש. אתם מכירים קו תת שאנחנו שרים כשאנחנו מוציאים את התורה, שנותן דעה לקדושים שנאמר, ודעת קדושים בינה כנגד תכונן הדעת. כל אדוני על המים, זאת תשובה שנמשלה למים, כן? מים כנגד הרוצה בתשובה. אדוני על מים רבים, כן? כנגד תשליך במצולת החטאים. אנחנו גם מדברים שאנחנו עושים את זה בראש השנה, על התשליך. אבל גם פה, אנחנו מדברים על ים שדברים הושלחו בפנים, כן? כל אדוני בכוח שנאמר, וגאלתי אתכם. בזרוע נטויה, ולעתיד צועה ברוב כוחו כנגד גואל ישראל. כל אדוני באדר, להדר חולים ברבועתם כנגד רופא חולי ישראל, וירקידם כמו עגל, לבנון ושריון, כמו שנאמר, הערים רקדו כאלים, גבעות כבני צון, ואלה מזדעזעים. אני שמעתי, אני לא זוכרת מאיזה רב זה, אני חושבת שזה הרב יובל כהן אשרו, אבל אל תפסו אותי, אלא יכול להיות שזה בכלל ממקום אחר, ששירת הים, בן אדם, במיוחד מי שחזר בתשובה, מי שעושה תשובה, מי שחוזר בתשובה, יש אנשים שגם נולדו דתיים והם עושים תשובה, זאת אומרת, זה לא רק... יש עניין להגיד את שירת הים כל יום, כי זה כל יום מחדש, כמו לעבור במקווה של מים מטהרים. כמו ששירת הים, שהים שטף וניקה את הכל, כן, את כל המצרים, כאילו שטף, הטביע אותם, כי והיה כלא היה, אותו דבר להטביע את החטאים, לנקות את האבונות, זאת כפרת אבונות, כמו שאומר החרדים, שיש עניין שכוח סגולי, שאפשר לתקן דברים בלי לסבול, רק בזה שאומרים את שירת הים פעם ביום. אז לא סתם זה בתפילה, זה לא סתם נמצא שם בתפילה. הרבה דברים צריך לדעת פעם ביום. תחשבי את זה שגברים מתפללים שלוש פעמים את התפילות האלה. שלוש, לא פעם ביום. ובעיקר יש עניין להגיד את זה בשמחה. לשיר את זה, לא סתם שרים. כי שיר גורם לשמחה, כן. ששר, אנחנו נכנסנו בשבת בשירה הזאת. כן. ושרנו, התיישבנו לאט לאט ושרנו. אז שירת הים היא כתובה בצורה של אריח על גבי לבנה. אני אסביר את זה הכי בפשטות, כזה, כמו סאבווי, ככה. זה אריח על לבנה. אריח זה הקטנים, זאת אומרת שיש מילה אחת בצד הזה, מילה אחת בצד הזה, ובאמצע, יש רווח ביניהם, ובאמצע עוד משהו, ומלמטה שתי לבנות. עוד פעם, אריח, אריח ולבנה, ושתי לבנות, אז אני רואה ככה כמו הסאבווי הזה, ולמה זה ככה? דרך אגב, הרבה מאוד מהשירות בתורה כתובות ככה, יש לנו גם את שירת דבורה בהפטרה של הפרשה הזאת שלנו, שגם היא כתובה באותה צורה, וחוץ, יש שירה אחת שלא כתובה ככה, אלא היא כתובה לבנה על גבי לבנה, וזה
מה שקוראים במגילת אסתר בנשימה אחת את כל רשימת בני המן, זה מין שירה כזאת, ולמה לבנה לבנה? כדי שיתפרק ולא יהיה תקומה, לא יצליחו לבנות מחדש. זה בניגוד למשהו שבנוי בצורה כזאת שהוא לא מתפרק עד הסוף. אז הרב משה בן קלימוס שאומר לי שירת שירת כל שירת הים כל יום. לא, יש הרבה, לא, זה לא רק הוא אומר את זה. לא מאמין לשם. הוא הראשון שהמליץ, הוא הרב הראשון שהמליץ ששירת הים. לא, אני רוצה לדעת מי אמר שזה כמו מיק ומטהר. מי אמר, אני אמרתי לך מי אמר. מי אמר? זה אומר גם שזה סגולה למציאת זיבוג, זה אומר שזה סגולה להמון דברים. אבל אני רוצה לדעת מי אמר על המקווה. ואז כתוב בספר שופטים, פרשת שירת הים, שירת דבורה זה בספר, בתלמוד בבלי, במסכת מגילה כתוב, כל השירות כולן נכתבו אריח על גבי לבנה ולבנה על גבי אריח, חוץ משירה זו, הכוונה של האמן, עם מחשמו, ומלכי כנען, שאריח על גבי אריח ולבנה על גבי לבנה, מה היא טעמה? למה? שלא תהיה תקומה למפלתן, שכשמפלוש לא יקומו. אז מלמד אותנו הרבי מלובביץ', מה את מחפשת לנו, ממי? בסיבוב שלי לא היה מה שירת לי אותנו. מה, אין את זה? זה רק בספר תורה מסודר ככה. לא, אני מדבר על מה שדיברנו בקשר. הרבי מלובביץ' מלמד אותנו על שירת הים, שחז"ל מצאו בשירה הזאת רמז לתחיית המתים. מניין לתחיית המתים לתורה, שנאמר אז ישיר משה, לא אז שר משה בעבר, אלא אז בלשון עתיד ישיר משה, מכאן לתחיית מתים מן התורה. כלומר, בזה שהתורה משתמשת בלשון עתיד, היא רומזת לזה שמשה אכן ישיר בעתיד, זאת אומרת שהוא יקום בתחיית המתים וישיר בעתיד שירה עם בני ישראל. הוא אומר שבשעת קריאת ים סוף הים נקרא והעולמות האלוקיים הנסתרים והמחוסים נתגלו. מה זאת אומרת? הם אומרים שהים הוא עולם, שכל מה שיש בעולם שלנו יש גם בים. וכמו שמבחינת הדגים שהם בתוך המים מסתכלים למעלה וחושבים שאין שם שום דבר למעלה, גם אנחנו פה מסתכלים למעלה וחושבים שאין שום דבר למעלה. זה בדיוק אותו דבר, גם אנחנו בים, ים שמחוסה. אבל כשהים נפתח פתאום ראו את כל מה שיש בתוך הים, פתאום העולמות נגלו. אז הוא אומר שזה היה התגלות אלוקית עצומה בזמן שים הפך ליבשה, וזו דרגה של התגלות שנקראת, קוראים לדרגה הזאת, היה הווה ויהיה כאחד. כאילו הכל היה הווה ויהיה בזמן אחד, שזה דבר שבדרך כלל לא מתרחש. ובגלל זה הוא אומר, אנחנו מסיקים מזה שבשירת משה אז הייתה כלולה גם השירה של משה שתבוא, כי זה היה הווה ויהיה באותו זמן. אז זה מתקשר עם מה שחזל אמרו על הפסיק, אז ישיר לאמור, לאמור לדורות. מכיוון שהשירה הזאת הייתה על התגלות אלוקית, שלמעלה מגדרי הזמן, ולכן זאת שירה לדורות. ואנחנו יש לנו, נחכה שאנחנו נשיר ביחד עם משה. אז אני רוצה להשמיע את שירת הים, אבל לא במנגינה שאנחנו מכירים, אלא במנגינה אחרת. מה? אני עדיין עובד, אנחנו מקליטים. אני אקריא לכם את ה... אני לא חושב שצריך להקריא, אתם חושבים שאני צריכה להקריא את המילים או שאנחנו מכירים את המילים? אנחנו מעבוד לשיר את המילים. כן, אבל עכשיו אני מזה במנגינה אחרת עכשיו יהיה. כי... שנייה. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני, ויאמרו לאמור. לפני שזה יתחיל, אני רק אסתכם את השיעור, שאנחנו נזכיר שהעיקר כאן שדיברנו עליו זה הקטע של הסבלנות של תהליכים, לתת לתהליכים זמן, לתת להם את הקצב שלהם להתרחש, לא לנסות לדחוף, לא לנסות לדחוק, ונתפלל באמת שגם בנו השרף יעלה, כל מה שאנחנו משקיעות שיעלה, שתשתבח העצה בתוכנו, ושנפרח באביב. אמן.
אליחנה, אליחנה, אליה, חיה את 21, עלתה מברזיל לפני 4 שנים. לא באקספקטו? באקספקטו, סליחה, הייתה באקספקטו. לא הייתה מוכנה לשיר איזה שיר שהם היו צריכות לשאול בתור מתי, קיסטה גרל. אה, לא? קיסטה גרל. אה, היא לא הייתה מוכנה לזה? זה יצא? לא, זה עלה לבא, זה חריסי. לא, אני לא רוצה לשיר. אני לא רוצה לשיר. מממי. רואה, סגור? אני אסגור. אחרי שאני יהיו יוצא...